יכול להיות שזה יפתיע אותך, אבל בחנויות ובעסקים שבהם המוכרים או הבעלים שלהם יודעים לחייך ללקוח, מוכרים ב-10-15% יותר מאשר בחנויות שהבעלים או המוכרים לא יודעים לחייך. לכן המשימה שלך, המטרה שלך, ללמד את המוכרים שלך לחייך ללקוח ברגע שהוא נכנס לחנות או לעסק. אתה חייב לחייב אותם לחייך. זאת אומרת, בלי שום קשר לרצונות שלהם, בלי שום קשר למצב רוח שלהם וכו', ברגע שהם רואים לקוח באופק, חייבים להתחיל לחייך, בלי שום קשר כמו שאמרתי, מצב רוח שלהם. ללמד אותם לעשות את זה, כי זה מגדיל לך את המחירות. אותו דבר גם קשור לשיחות טלפון. מרגישים גם בשיחות טלפון כאשר בן אדם מחייך. והשיחות טלפון האלה מובילות למחירות יותר מוצלחות. בדוק במשך שנים. כך זה עובד. כן. מה שאני מציע לעשות בדרך כלל, ברגע שטלפון מצלצל, אתה לא עונה מיד, אתה לוקח שנייה, שתי שניות, אתה מחייך ואז עונה. החיוך הזה מועבר דרך הטלפון. אתם יכולים לבדוק אם אתם לא מאמינים לי. זה עובד. אז ככה, כמו שאמרתי, לחייב את העובדים שלכם, את המוכרים שלכם, את הקופאיות שלכם, לחייך ללקוחות. זה מגדיל את המחירות. ליד הבית שלנו יש סופרמרקט. יותר נכון, יש הרבה מאוד סופרמרקטים. אבל רק בסופרמרקט אחד, כאשר אנחנו נכנסים לשם, יש בחורה אחת, היא תמיד מחייכת, תמיד שמחה, תמיד תמצא משהו טוב להגיד לך, תמיד תמצא מה לתת איזו עצה טובה, איזו מילה טובה. אפילו אם אתה בא עם שקית אחד ועם מסטיק אחד, היא עדיין תמצא משהו טוב להגיד לך. פעם בא עם שקית, כאילו אין לה מה להגיד, והיא עדיין מצאה מה להגיד, כי נתתי לה שטרות של עשיריות, והיא אמרה, וואלה, איזה יופי שנתתי לי שטרות של עשיריות, כי בדיוק היו חסרות לי. חייכה ושחררה אותי עם הרגשה טובה. וככה קורה כל הזמן. ולכן כאשר אני צריך להחליט לאיזה סופרמרקט להיכנס, אני לא מחליט, אני פשוט נכנס לסופרמרקט שמחייכים לי שם ושמקבלים אותי כמו אורח יקר. זה מאוד חשוב. בן אדם עם חיוך יכול למכור כל מה שאתם רוצים. אגב, נושא של חיוך הוא עד כדי כך חשוב שאתם צריכים לקחת אותו בחשבון, אפילו בזמן שאתם מקבלים עובד לעבודה. מוכר, יותר נכון, לעבודה, כן? כי אם בן אדם לא יודע לחייך מלכתחילה, קשה מאוד להוציא ממנו את החיוך. כי הוא פשוט עם פרצוף לא חייכן, פרצוף תשעה באב כרוני. אז לכן, אם כבר ברעיון העבודה בן אדם לא יודע לחייך ולא יודע להציג את עצמו, אין לכם מה לעבוד איתו, שחררו אותו הביתה, עדיף. קשה לשנות אנשים, קשה לשנות, ללמד אותם לחייך ולהיות אדם סימפטי. לכן קחו לעבודה אנשים סימפטיים, קחו לעבודה אנשים שיודעים לחייך, ותזכרו את הכלל הזה שחיוך מעלה את המחירות ב-10-15%. קדימה.